ברוכים הבאים לספיישל פסח של ועדת המעקב עם יונתן מירן. ביום מתחילים. חג חירות שמח לכל הצופים. ברוכים הבאים עוד פרק ועדת המעקב עם יונתן מירן. יונתן מירן לא יכול להיות פה היום כי הוא אוכל מלא מצות משוקולד, איזה שמן מגיל. אבל זה טוב, כי אני יעקב רובינשטיין, אתם כמובן מכירים אותי, שחקן, מדרן, קומיקאי, הייתי בכל. והיום זה ערב מיוחד, כי סדר פסח מתקרב, ואני חשבתי לעשות, לערוך סוג של סדר פסח מיוחד פה עם המשפחה שלי, ואם ננסה לעשות סדר כמו שצריך. אז הייתי פה היום, אשתי לשעבר, רבקה, מה קורה? בסדר. חיננית כתמיד, רבקה, וגם הבן שלי, יאקי, יעקב ג'וניור הקטן. מה קורה, יאקי? היעקב הגדול. ככה קוראים לי, כן. אז תראו, הכנתי פה כרפס וביצים ומצות ובירה. בירה זה חמץ. לא, אתה יודע. לא עושים פה. הבאתי לך כיפה. זה כמו הפעם הזאת שאמרת לי, הבאתי לך שמן קוקוס, וזה היה זרע שלך. זה היה מצחיק. הבאתי לך כיפה עם ספורט, אני זוכר שאתה אוהב ספורט, הנה, כיפה עם כדורים, אתה אוהב כדורים. אתה יודע שאני על כדורים? אתה על כדורים. תמיד אהבת כדורים, ועכשיו אתה על כדורים. אני לא מסתדר בחיים. אחלה. כי לא היה לי אבא. כי היה לך אבא. לא היה לי אבא. היה לך אבא. כאילו, ביולוגית לפחות. תגידי לו, מה הבעיה שלו? תגידי לו, שידאג יפה. I have nothing to tell him, darling. No, I have nothing to tell him. He's on pills because of you. לא. Because you fucked him up. You fucked him up. אני לא, הדבר שלו, אתם מציגים את זה כאילו לראות הכדורים, לראות הכדורים זה משהו רע. אני על כדורים, כולנו על כדורים, זה החברה שלנו. איזה כדורים אתה לוקח? Yeah, what pills are you taking? Tell us, יעקב. אוקיי. אתם יודעים, אני לוקח קצת זאנקס. מה אתה לוקח? זיין? Yeah, no, because he needs to calm down after he fucks up people's lives, so he needs to calm down. אני מסניף קצת זאנקס, ויאגרה, כמובן. כדי לזיין גברים. Always needed that. Despite his age, always needed that. מה את רומזת? רבקה, מה את רומזת? I'm implying everything you think I'm implying. Oh, God. אנחנו מנסים לעשות פה סדר נחמד, הבאתי אגדות, רבקה, הנה האגדה שלך, וזה אגדה בשבילך, לילדים, רוצים לראות, איזה מצלמה אני, פה, בבקשה. You bought him a child's אגדה? כן, כן. As if he's 8 years old? אני לא יודע, בן כמה הוא עכשיו? אני בן 37. וואו, אתה נראה. You don't even know your son's age. לא, איך, לא, לא רוצה לדעת את זה. Do you think you're a good father? No, no. Oh, so at least you don't think that you are. אני אבא בסדר. אתה יודע? אני אבא יותר טוב מאבא שלי. תגיד תודה שלא היית עם אבא שלי, עם סבא? זוכר את סבא? אני אשכח את סבא שפעם הוא אמר לי, בוא יאקי, בוא נלך לחצר לאסוף צבים. טוב, זה נשמע דווקא כמו סיפור נחמד, אני לא יודע. Listen to him. רק שהוא לקח אותי למחסן. כן. והוא הוציא את הזין. אוקיי, זה נשמע. תראה איך הצו הזה הופך לצו נינג'ה. תיגע בו, הוא יהפוך לצו נינג'ה. זה נשמע יותר כמו אבא שלי. You exposed him to that. And you exposed me to that as well. כן. Because he did the same thing to me. זה הטריק שלו, זה הטריק שלו במסיבות. הוא התחיל לעשות את זה לפני שהדבר כזה צווה נינג'ה, ואז הוא התקן את זה, הדור הצעיר. כן, אני זוכר שהוא... Can we get going, please? כן, אוקיי. הוא אמר לי, תראה, צב צווה נינג'ה, והנה שרדר וספלינטר. ואני האמנתי. מה, מי היו שרדר וספלינטר? השקים שלו? That's vile, darling. סליחה. We did not need that detail, thank you. כן, זוכרת שאנחנו היינו ככה? זוכרת? No. No? I don't actually remember. Because I think I was high most of the time. זה נשמע נכון. אוקיי, בדיקת חמץ, שריפת חמץ, אפשר לדלג על כל זה. שריפת חמץ we can do on him. He's all of him is חמץ. All of you, you're just a pile of gluten חמץ, darling. אני תראי אותך, את עוגיית קוקוס אחרי הגדולה. I'm proud to be coconut. Coconut is
is now the fashion. No, shemen kokos and all that. אנחנו בבית עושים שמן קוקוס. Yes, yes, we use a lot of shemen kokos. אתה יודע בשביל מה? בשביל... אני לא מבין את האנט שזה הולך, הסיפור הזה פה. מה זאת אומרת? אני מניח שבישול... שמן קוקוס. בוא נתחיל. You can use it for בישול and you can use it for other things, darling. שמן קוקוס. אני פשוט הולך להתחיל עם האגדה. אוקיי, אז אנחנו... אני שונא אותך. בוא נדלג לכל אחר הזה. בוא נעבור למה נשתנה. או, זה הקושיות, זה אתה יכול לעשות. את זוכרת שאני הייתי עושה קושיות? עם כף. דארלינג. עם כף! עם כף האות! וגם, עם כף הכלי. ככה. זה היה במולדת שלך. Don't touch me. אוקיי, אוקיי. Okay. Okay, Rivka. No, because I came here today and I agreed to do this, but I did not agree. I did not agree for you to touch me. Oh, פעם היית מתה שאני נוגע בך. פעם אחת אתה תיגע בך. אני יותר, אני יותר, אני, אתה יודע שאני כבר גבר חזק. סתירה, אני מוריד אותך. He's 37 years old. פחממה. גוש של חרה. אבא זבל. אמרת שתביא לי 200 שקל על זה, אתה יכול להביא לי את המחשב? אני לא אמרתי את זה. He told me he'll give me much more than my time shekel. ומה קרה? Every single month, כן? His mazonot were late. Every single month. כן, טוב. The mazonot. ואת לאן הכסף של המזונות עליו? מזונות. Exactly. תוריד את המם. Exactly. תוריד את המוח של... זה רק המוח המתוחכם הזה. יש לך באותו מקום. טוב, תעשה את הקושיות כבר, יזיין. איזה עמוד זה? הכל פה ציורים. הבאת לי אגדה של תינוקות. תעשה את האגדות! I think we should do the Rasha. Rasha. What does he say? What does he... מה הוא אומר? Rasha. אני רשע? אני רשע. אני קניתי לך כל מה שאי פעם רצית, רבקה. את ה... הזה והסוודר הזה, החרדל. כן. Were drugs. כן, או. To be high. כל מה שרצית, כן. בשביל אני לא... remember that I'm נשואה to you. נו, זה כל מה שרצית, לא? אני הייתי מידע מאוד טוב. אתה יודע ש... הם מכפישים אותי פה בציבור. למרות סדר, כן. שרבקה ואני נביא את הצאצא שלנו. אוקיי. אני בחיים לא אתנהג ככה לבן שלי. מה אמרת עכשיו? מה ששמעת. אתה לא יודע את זה? אני... מה? This is what we here for. באנו לספר לך משהו. רבקה. מה קורה? Yaki, כן, זה השם שלו. We have... Oh, darling, he's so much funnier than you, believe me. We have found something that you have never found ever in your life. Okay, רגע, לפני שאתם מספרים לי את זה, אני פשוט מאוד שמח. אני אשתה את זה רגע. תספרו לי את מה שאני שותה, בסדר. We have found love. אולי תיקח עוד שלוק. אוקיי. I wanted to finish that cigarette. Anyway, we're planning on getting married. מה זה? זה דוחה! אתם אבא, אתם אמא ואבא הבן! לא, היא לא אמא שלי! היא לא אמא אמיתית שלך והיא גידלה אותה! אמא שלי מתה בארלוזרוב ממנת יתר שזרקת אותנו לרחוב. אמרת לנו, סעו לרכבת ארלוזרוב, מחכה לכם הסעה. שום הסעה לא הגיע. שום הסעה לא הגיע. אז זאת הייתה אמא שלך? חייבתי שאימא שלו זה זאתי, את זוכרת? זאת לא הייתה מזי כהן. את זוכרת? We're engaged, יעקב. זה דוחה. זה מה שקורה. תגיד, זה מה שקורה. Let's focus on this. אתם חבורה של סוטים. Because this is what's happening now. לא, אני לא מוכן. I love this man. יעקי הקטן. I love this man. מה? He's a 37-year-old man. כן. Yes. אני לא כל כך מבין אנגלית, בגלל זה... כן, זה כבר היה פרחית יחסים שלכם, אני מניח, כי היא לא מדברת עברית בכלל. I understand every word. אוקיי, היא מבינה. לא, זה אני מבין, כן. Because I went... I'm trying now to go to Ulpan again. To what? Ulpan. Ulpan! אני אקח אותה לאן שאת רוצה, לאולפן. ככה קראת לזה, אולפן? אני הלכתי לשם פעם, וזה לא היה אולפן, זה היה יותר כמו זין בקורס שלך. יעקב? כן.
זה נוחה! אתם מגילים אותי! אתם מגילים אותי! ואתם יודעים איזה דברים אני עשיתי בחיים שלי, שזה מגיל אותי? אתם יודעים... תחשבו, תחשוב, תחשוב יאקי, על כל הדברים, על כל הדברים המיניים שאני עשיתי בחיים שלי, אוי, זה הדברים נוראים שאני עשיתי, וואי, מגילים, דוחים, אני מודה בעצמי, דוחים, אבל זה... או, זה, אני לא... זה פשוט יותר מדי. Are you jealous, יעקב? אני לא מקנא ו... תראו אתכם! I think you're a little bit jealous. תראו אתכם! פגי בנדי ובאד האוטיסט. מה שאני יש לי לתת לה, לעולם לא יהיה לך. מה יש לך? מה יש לי? כן. דגדגן בגודל של זמן. יש לך דגדגן, יאקי? כי מי החליט? מי החליט להביא מועל עם פרקינסון? כי זה יהיה מצחיק. שהמועל עם הפרקינסון יקרות ליאקי את האורלה. זה היה די מצחיק. אני חייב להיות אחרי, אבל זה היה די מצחיק. את לא היית שם, אבל זה היה מאוד מצחיק. ומזי כהן הגדולה. מזי כהן, כן. שתבוא ותשתה. נכון? רק שמזי תאכל את הפיצוחים. אבל שהמועל יהיה עם פרקינסון. לא באמת היה פרקינסון. זה היה שותף שלי נתן-נתנזון, לא? אני חושב שזה היה יכול להיות נתן-נתנזון. אמרתי לו, נתן, הטיימליין מאוד הגיוני. תנסו לחפש את זה. You took נתן-נתנזון to cut your son's willy. כן, ואמרתי לו, נתן, כי הוא היה עושה גג כזה, אנחנו היינו... He took נתן-נתנזון to cut your willy. כן, כן. I don't know if you actually understand what that means. להציל את ווילי, כן, זה אחרת. לא, אף אחד לא הצליח להציל את ווילי. בסופו של דבר, בגלל נתן. אז כן, זה מה שאת רוצה, את הדבר הזה? Don't be homophobic, darling. כן. And don't be transphobic. נכון. The fact that he was deformed does not mean that he is not qualified. אוקיי, אבל היה לך... He knows how to perform, believe me. וואו, מה זה רומז? He knows how to perform. מה זה רומז? ככה. It רומז everything that you think. רגע, אני לא חושב... And even more. And even more? You wouldn't even imagine because... Why would you? אתם פשוט... אני לא מבין. This is love. זאת אהבה. This is love versus רשע, מה הוא אומר. You know? This is real love. אני אוהב אותה. Something you would never understand, יעקב. You would only understand hate. וואו, ממש... מרור. מרור, תודה. Yes, you fed us with maror. Maror. You're making fun of me, darling. I can't answer it. Because I have a man now who will take care of me. Okay, בוא, yeah, בוא. אני אספר לך מה שאתה לא יודע. תדבר ככה על אשתי. על אשתך, אמא שלך. בוא נספר לך מה שאתה לא יודע, אוקיי? אוקיי, רבקה? שם אמיתי, רבקה כהן? היא לא בריטית? זה הכל מצגה! פגשתי אותה, הייתה... אתה רוצה בורקה? זה מה שהייתה, ככה הייתה נשמעת. והיא המציאה את כל הדבר הזה כדי לנסות לראות סופיסטיקייטד. As if I'm Israeli. כן! You're trying to say I'm Israeli. כן, זה בדיוק מה שאת, את סברית. Let me tell you something, יעקב. כן. That is the most disgusting thing you have ever said to me in your life. כל החיים. אני לא יכול להאמין, זה נכון. To suggest that I'm Israeli! אבל אני אמרת לך כל כך הרבה דברים נוראים אחרים. And... האמת, הוא אמר לך דברים נוראים. And still that is the worst thing you have ever said to me. Because there's nothing I hate more than Israelis. And except for one. יאקי. Which is יאקי. יאקי, זה השם שלי. אז אני יודע שזה השם שלך. אל תנופף פה עם ביצים. אוקיי. אתה יודע, אל תאיים על זונה עם זין. זוכרת שהכנסתי לך כזה... והיא הייתה רכה, היא הייתה רכה בהתחלה, אז הוצאתי את זה, וזה היה ככה, ואז אכלתי אותך בזה. אתה יודע שככה, בפעם הראשונה שהתנשקנו... זה הטעם שזה? Him and me, not you and him. כן, בפעם הראשונה שאנחנו התנשקנו. לא הפעם הזאת שלקחת אותי לגן מאיר ואמרת לי, הנה, תראה איך עומס מחרבן. בוא תשכב על הרצפה, זה כל מה ש... רגע, למה? אמרתי לך, תראה למה, איך עומס מחרבן? You did that to me as well, I told you that. You did that to me as well. הוא היה לוקח אותי לגן מאיר. It's a thing with him where he does that. כל הילדים היו משחקים במגלשות. הוא אמר לי, יאקי, יאקי, תראה איך העומס מחרבן. אז הראיתי לך איפה היה, איפה האיש הזה עשה את הרצח הזה, זוכר? מה, הסיפור של הסיגר? הוא רצח את האח והאחות.
ואז היא אמרה שהוא שכב איתך, וזה, סיברתי אחרי זה. אני לא זוכר את זה. I don't remember any of that. I don't know why. אני זוכר בעיקר שהיית שיקור ומלמלת דברים. זה נשמע גרמוני. פעם ראשונה שאת מכניסה משהו ירוק לפה שלך. לא זה לא. לא זה לא. רגע. הוא ירוק גם עשיים שלך? Well, you bloody deformed him when he was 8 days old. אתה יודע מה זה תחב, אבא? אתה יודע מה זה תחב? תחב? אתה יודע מה זה ריקבון? אני שמח שלפחות לא שהוא בוחל את סמבוסקים בלי הפסקה, כמו שאנחנו היינו עושים. בואו נמשיך בסיפור. 10 המכות. אבא. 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 דם. דם. ברית מילה עם מועל עם פרקינסון. שהוא בעצם נתן נתנזון, שלא באמת היה לו פרקינסון. אמרתי לעשות את זה בתור בדיחה, רק איזה חיקוי שהוא היה עושה, חיקוי של פרקינסון. איך הוא היה עושה? היה עושה כזה... אני לא עושה את זה טוב, הוא היה עושה את זה הרבה יותר טוב. אפילו לא היה לו פרקינסון. לא, זה היה נתן, אחרי שנתן נתנזון היה פרקינסון, זה מטורף. Shall we move on? אני מנסה לעשות פה את הסדר הזה. אתם פשוט, אוקיי, אנחנו נשים סדר כהלכתו. We basically got what we needed from this session. כן, this session. חוץ מהדבר הזה. I don't really see a reason for, you know, us staying here unless there's, you know... טוב, היה עוד משהו. זה לא היה זה. זה לא היה זה. רבקה? Yes. אני רוצה להגיד לך משהו. את היית האישה השנייה שלי. אחרי אמא של ירמי. יאקי. איך אמרתי? ירמי, סליחה, אתה נראה כמו איזה מישהו של הטלוויזיה. אוי, אני שונא שאת עושה את זה, זה כזה מגיד. I still do that, I know. אוקיי, אז את היית האישה השנייה שלי. יש לי דברים... היה לי 3 נשים אחרות אחרייך, אבל את היית היחידה. שאני באמת אהבתי, ואני רוצה אותה חזרה. היי! מה יש לך להגיד על זה? מה נקרא לנתן נתנזון לפה? מי עד עכשיו? יש את מסמך שלו. למי תתקשר? לנתן נתנזון! אתה יודע מה קורה? להיתוניש! למה? להיתוניש! יעקב. כן. לקחת לי את הזין. כן. לקחת לי את אימא. כן, רקתי אותה, כן. את כל מה שחסכתי, את הכסף שחסכתי, ביקשת ממני פעם כדי לקנות לי מתנה. כן. אמרת, אני אתן את הכסף, אני אקנה לך מתנה, ומה עשית עם זה? סמים? אתה בנית גלגל עצום בשביל אוגרים, והרצת שם את נתן נתנזון. נתן נתנזון, יאללה. אני מקווה שזה לא מרשים אותך. No, of course not. אתה רוצה לחזור להיות ביחד? Obviously not, darling. אנחנו גם הולכים לטבוע אותך, זה מה שעוד עוד מה? הולכים לטבוע אותך. תגידי לו, רבקה. רבקה. Yes, we're going to sue you because... לטבוע את התחת שלך בבית משפט! Yes, yes, because that day that he came over and... אני באתי? He did terrible things. Terrible, terrible things. אני צריכה להיות הרבה יותר ספציפית מזה. And... כל הקטע הזה עם ה... He was... He actually looked pretty good that day, I have to say. Yeah. You know, you could learn something from him sometimes. Yeah. He does tend to clean up sometimes. יש לי סוג של... יש לי סוג של קסם חייתי כזה, שלך אין. אני חושב שזה בגלל הטסטוסטרון, שהצינור הטסטוסטרון שלך נפגע, והפסיק לייצר אותו, אני חושב. הזקן הזה הוא כמובן פאה. How interesting is it that men... however disgusting and stinky and absolutely stupid they are and completely inferior to women we still find them attractive at their worst how interesting is that right נכון ואז את לפעמים I saw that on the BBC by the way the כן לפעמים את חושבת כאילו למה אני תקועה עם מישהו שנתן נתנזון חתך אותה זין מה שאני יכולה להיות עם מישהו אחר שהזין שלו כמו שהוא היה תמיד Question do rise sometimes because we're human. I'm not saying that is something that I ask myself. אני רוצה להבין רגע. But sometimes questions rise.
אמרנו שאנחנו נוסעים בליל הסדר. כן, אבל אני חושב למלון פארק בנתניה. Yes, we're still doing that. אני חושב שיש איזה... I love Ranana, as we know. נתניה! נתניה, מלון פארק בנתניה, איפה שהיה פיגוע. Please don't do that. Thank you. Please do not touch me. רבקה, אני יודע שאתה רוצה את זה. דוב! נרצח אותך! נרצח אותך! אתה משקפופר! Let's calm down, okay? Let's just calm down a second. Everyone just take a moment to themselves. אני יכול לנוק רגע? אוי, לא. אני יכול לנוק! זה מה שאתם עושים? זה מה שאתם עושים? I'm not too thrilled to do that. אני יכול לנוק! I'm not very thrilled to do that in public, though. אז תחבו את המצלמות שנייה! Do you want my... זה הגנתי, היי, היי, רבקה, רבקה. Look, it's a toothpick on the other side, darling. תשפי לי את הפרצוף רגע. חייב לי רגע. רבקה, תראה, זה לא ממש עם פאבליק. אבל אני לא אוהב אותו, תראי אותו, הוא נראה כמו... אני לא מבין אנגלית, מה אני עושה איתה? יעקב, תן לי משהו. את יודעת שאני לא מבין מילה ממה שאת אומרת, אני אומר... כן, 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 כשאת אומרת השם שלי, אני מבין שם... יעקב, יעקב, אני רוצה להגיד לך משהו נחמד, יעקב, אני רוצה להגיד לך משהו נחמד. זה היה מאוד מאוד מצחיק כשנתן אשר חתך לך את הזין. That is not an ואני רוצה להבין למה השקעת בלקחת עותק פילים להעביר אותו דיגיטציה ל-HD ולהעלות אותו לפייסבוק שנתן נתנזון עושה טריק של מוקורת לית הזין וזה אמנון לוי עשה מזה תחקיר כן ואז את יודעת אנשים קנו הופעות תכניסים מההופעה שלי אז זה היה שווה את זה אני חושב טוב, הטקס מגיע לסיום, אני חושב שעשינו סדר די כמו שצריך, חושב שכיסינו את כל הדברים בהגדה. תזמינו אותי, אני מניח, לחתונה שלכם, זה איך שזה עובד עכשיו? We still have to set a date to decide if we're having it. יש תאריך, מה זאת אומרת? I know, but sometimes... רבקה. רבקה, רבקה. אני לא יודע אפילו איך אומרים את זה. אוקיי, זה עצוב. רבקה. בוא נעצור כאן. חג שמח כולם.